הונאה, תרמית, חוצפה. אין דרך אחרת לתאר את מה שקורה עכשיו ואת היחס שבו ממשלת ישראל בראשות ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר יאיר לפיד מתייחסים אליהם. למה זה הונאה? כי בשנה שעברה, בדיוק לפני שנה, עמדנו באותו מצב שבו היה גירעון אבל יותר קטן של 15 עד 17 מיליארד. ומה אמרו לנו? צריך להדק את החגורה, צריך לקצץ בבשר החי, ואלה הגזרות האחרונות. ראש הממשלה הלך לבחירות ואמר לנו לא יהיו עוד מיסים. שר האוצר אמר מבחינתי קיצוץ למעמד הביניים זה קו אדום. ומה אנחנו רואים עכשיו? הונאה ותרמית, ובדיוק מה שנאמר לפני 3 חודשים עכשיו חוזר עלינו. ויותר מזה, איפה הבושה? ראש הממשלה לוקח לעצמו ולאשתו ב500,000 שקל מיטה. הוצאות מעון ראש הממשלה עולות ב3 מיליון שקלים. זה לא פופוליזם, מי שאתם חושבים. אם מדברים על להדק את החגורה, אם מדברים על מצב, אז איפה הדברים האלה שראש הממשלה ושר האוצר מדברים עליהם? ולמה שר האוצר ממשיך באותה שיטה שראינו שהיא לא מצליחה ולא מביא פתרון אחר? אנחנו זועמים, אני כועס. יש פתרון אחר, יש מס על רווחים כלואים של מיליארדים, יש אפשרות לשנות את מדיניות המיסוי, יש פה דרך אחרת, ולנו נמאס. אנחנו לא ניתן לזה להמשיך. יצאנו בשבת שעברה, נצא גם בשבת הזאת, מול הבית של תשובה, בירושלים, בבאר שבע, בערד ובכיכר הבימה. אני קורא לכם להגיע ביום שבת ב9 בכיכר הבימה. תבואו, כי המדינה הזאת שייכת לכולנו ואנחנו ניקח אותה אלינו.